אחד הניסיונות הגדולים שלנו בחיים זה שלום בית. כמה פעמים אנחנו למדנו, קראנו שצריך לכבד את האישה ולהבין אותה ולהכיל את כל המצבים שהיא עוברת בחיים שלה. וכמה פעמים אין לנו סבלנות לזה. ראיתי דבר נפלא מאוד. מובא באחד מהסידורים תפילה של הרשש. הרשש היה מגדולי גדולי המקובלים בדורות האחרונים. לפני 240 שנה הוא נפטר. והרשש כותב שמה ואומר, בתפילה שלו הוא אומר בלשון הזאת, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, יהיה רצון שאני אזכה לכבד את אשתי, ובזכות זה שאני אכבד את אשתי, אתה תכבד את שכינת עוזך. אומר הרשש, חידוש נורא מאוד, למה כל כך קשה לנו לכבד את האישה? למה כל כך קשה לנו בשלום בית? כמה עבודת מידות, כמה סבלנות אנחנו צריכים בשביל כבוד האישה והשלום בית? אומר הרשש, מכיוון שהיצר הרע, סמך ממי יודע, שאם אנחנו נכבד את הנשים שלנו, יש לנו טענה כלפי הקדוש ברוך הוא שיכבד את השכינה ויהיה מזה איכות קודש הבריחו ושכינתי וישפור רחמים גדולים לעולם. לכן היצר הרע מאוד מאוד עובד על הנקודה של השלום בית. לכן אנחנו צריכים לדעת שעבודת המידות שאנחנו כולנו מתנסים בתוך הבית, זה העבודה שהיא בעצם היסוד של כל עבודת השם שלנו. כל עבודת השם שלנו עומדת על הנקודה הזאת שנזכה להיות בסבלנות ולהכיל ולא להתרגז ולזכור. כמו שאנחנו הרבה פעמים מדברים דברים שאנחנו לא מתכוונים אליהם, גם האישה שלנו מדברת הרבה פעמים דברים שלא מתכוונת אליהם. אין נתפס אדם בשעת כעסו. אדם כועס אז הוא מדבר, הוא לא יודע מה שהוא מדבר. מה אנחנו לוקחים ללב כל כך? צריך ללמוד איך להעביר על מידותינו, לסלוח, למחול, על ידי זה אנחנו זוכים, זה מה שמגלה לנו הרשש, חידוש נורא מאוד, על ידי שאנחנו זוכים לעבור על מידותינו, להבליג, לקבל, להיות בסבלנות, לא לכעוס, להשתדל לשתוק, על ידי זה אנחנו זוכים לעשות ולפעול למעלה למעלה איכות קודש הבריחו ושכינתי, שזה הרחמים והחסדים שמושפעים לעולם. מתי אנחנו יכולים לתבוע את זה מהקדוש ברוך הוא? תכבד את השכינה? אומר הרשש, כשאנחנו מכבדים את האישה למטה, הקדוש ברוך הוא מכבד את האישה למעלה.